הרגע. היום זה היום, זה קורה, זה עכשיו, זה מרגיש כמו חלום. עזרתי, הגעתי, מרגיש לי נכון שאני פה לא קחת היום ניצחון. לא אתמול, לא שלשום, לא אולי, לא מחר. תביטו עליי ותראו שאפשר, ותבינו אותי אם אני קטנוני, אבל מקום שני זה פשוט לא אני. כי מקום שני זה לא אני, אני רוצה הכי חזק והכי גבוה. מקום שלישי הוא קצת טיפשי, אתם הולכים עליי כל כך, עליי כל כך לשמור. על מקום שני זה לא אני, כי אין מקום ראשון, עדיף נלך לישון. לא תצטרכו להתנצל, לא תצטרכו להתאמן, שמקום שני זה לא.